הזבובים רוצים להיכנס הביתה, להסתר על המטעמים שלנו, ולכן אנחנו מגינים על הבית ברשתות. העניין הוא שהרשתות בנויות על פרופילים קבועים, מה שאומר שלא משנה איך, גם אם נשאיר אותן פתוחות או סגורות, אנחנו מאבדים המון שטח מגע שמסתיר את הנוף. כלומר, אם אני עכשיו פותח את כל הרשתות, קודם כל זה הבוג'רס של מלא דלתות, מלא מסילות, וכל ההתעסקות הזאת היא מיותרת ולא נוחה, ולכן יש פתרון. הפליסטה, הרשת הזו שמגיעה לארץ באמצעות חברת על פרופיל, נועדה למקומות שבהם איכות החיים חשובה לצרכן. למה? כי ברגע שאנחנו סוגרים את הרשת, במקום לשלם ב-50% שטח רשת של פרופיל קבוע, היא כמו אקורדיאון, ופליסטה משמעותה כפלים באיטלקית, היא מצטמקת לרוחב של סנטימטרים בודדים, אפשר לפרוס אותה עד 7 מטרים, רוחב הפרופיל התחתון הוא 22 מילימטרים בלבד, אפשר גם לתת לה מכות, היא עמידה בפני רוח, קל מאוד לנקות אותה, ובכלל כשהיא סגורה לא נכנס לכלוך, לא נכנס אבק, מקבלים פה נוף מלא, 30% יותר במחיר, אבל למי שרוצה נוף וקצת איכות חיים, לעתים זה משתלם.